האמת שאני עדיין לא כל כך מעכל שהייתי שם בכלל, כאילו, זה תמיד מהדברים האלה שאתה רואה מהצד ואתה אומר כאילו, וואי, כאילו איך אנשים היו בדבר כזה, אבל כאילו לאט לאט אני מבין שכאילו, אני אשכרה הייתי חלק מהטבח הזה. אני הכי חיית מסיבות, כאילו יוצא למלא מקומות והכל, וגם חששתי כי זה מסיבת טבע והכל, ובסוף החלטתי לבוא, עלינו לאוטו, זה אירוע שהתכוננו אליו חודשים כאילו מבחינת החברים, קנינו ממש כרטיס כמה חודשים לפני, ועלינו לדרך, אתם יודעים, כאילו, מסיבה, כאן עשינו קניות בסופר, אוהלים, כאילו, הכל ממש הכנו את עצמנו, ומה שמצחיק שבדרך אנחנו נוסעים ואתה מתקרב למקום, ואתה רואה כאילו שמות של יישובים שעולים לך כאילו מהצבע האדום, מההתראות של צבע האדום. ובאמת בסוף קרה משהו, עם כל הצחוק שהיה בהתחלה איכשהו. שמע, אנחנו באים בכיף כזה, אתה יודע, מתחילים לשתות ולעשות כאילו כיף וצחוקים, וכאילו כולם כזה מתרגשים. שתינו ממש בחניון לפני הכניסה, ואז כאילו עמדנו בתור לבידוק, נכנסנו, התחלנו להקים את האוהל, אתם יודעים, עושים שם ממש קנטה כזאת עם מחצלת, כיסאות, וממש כאילו אני זוכר עשינו תמונות, הבאנו מצלמה. ב8 חיכינו לדי-ג'יי ממש טוב שיעלה, אני לא זוכר את השם, אבל כאילו היה ב8 די-ג'יי שממש טוב. אז אמרנו שננוח לפני, כאילו אני ועוד שתי חברים, אנחנו ישנו קצת באוהל, ואז קמנו בגלל כאילו העירותים. חברה רצה אלינו לאוהל ואומרת לנו, שומעים יש טילים, ואנחנו כזה יוצאים, ופתאום אתה רואה את כל השמיים עירותים. וזה עוד היה בסדר, אתה יודע, אנחנו בסופו של דבר גדלים במדינת ישראל, טילים זה לא כזה מפחיד, כאילו זה משהו שהוא קורה. ואז יצאנו, לא ידענו מה לעשות, דיברנו עם ההורים, הם אמרו לנו להישאר, אתם יודעים, בסוף טילים אתה אמור להישאר בשטח פתוח, לא לעלות על רכב, ועוד גם היינו שיכורים קצת, כאילו, אתה לא רוצה לנהוג במצב כזה. והספקנו לקפל את הכל, בפנן אין לחץ. ואז היה כזה, משהו הרגיש מוזר. משהו אמר לנו לעוף משם, כאילו איזשהו, לא יודע להסביר מה. והחלטנו פשוט לעלות על האוטו ולברוח, וזה הפעם, כאילו התפצלנו. היינו 7, חבר אחד כאילו הלך למקום אחר, וכאילו היינו 6 והיינו אוטו ואוטו. מהרגע שעלינו לאוטו, שכאילו החלטנו שעולים מפה, זהו, האירוע חריג. כאילו יש לחץ, יש לי חבר שכאילו יש לו בת זוג שמיישוב נירים, והוא אמור לנסוע אליה. זה 10 דקות משם. והיה לו ממש את ההתלבטות אם לנסוע או לא, וכאילו אם הוא היה נוסע, אנחנו היינו צריכים לקחת את זה שתי חברים האחרים, והיה שם לחץ. אני זוכר שאמרתי לו כאילו, שקד, כאילו תחליט, מה עושים? כאילו אתה נוסע או לא? אל תיסע. הוא מאוד רצה לנסוע, ואנחנו כולנו אמרנו לו לא. היה ממש אווירה של לחץ, שחייב לעוף משם, כאילו, באמת. אבל יש פקק ענק ביציאה, ואתה כאילו רואה את כולם נאבדים, ואנשים בוכים, ואתה כאילו, לא יודע, משהו הרגיש שלא בטוח להישאר במקום הזה. רצית רק להגיע הביתה במצב כזה. והיה לחץ, כאילו, אתה רואה את כל המכוניות, כולם חותכים את כולם, כאילו, אין חוקי תנועה, אתה מרגיש בהודו כזה, כולם רק רוצים לנסוע, ויש אווירה של לחץ. ושמנו את הווייז לכיוון הבית, ושמאלה היה לכיוון צפון, וזה הדרך הביתה. יש פקקים גם בכביש הזה, כאילו, כי כולם מנסים לצאת. ואתה נוסע כמה דקות, ופתאום אתה כאילו רואה מלא מכונות פשוט מסתובבות באמצע הכביש, פשוט כולם דופקים פרסה, ופתאום כאילו קופצת לי התראה בטלפון, בוויינט, חשד לחדירת מחבלים. ואתה רואה טנדר מרחוק, ואתה כאילו מתחיל לשמוע יריות. וזה כאילו הרגע אתה מבין שאתה בתוך כאילו, לא יודע איך לקרוא לזה. איך יוצאים מפה כאילו? איך יוצאים מפה? אומרים, בוא ניסע לכיוון השני. ואתה נוסע, ואתה פתאום כל המכונות מסתובבות מהכיוון השני. ואתה מבין שאשכרה קלו אותנו. כאילו, הם באו מפה, ואתה כאילו, אתה קלו. וזו הרגשה הכי קשה שכאילו, יכולתי מה אני עושה? כאילו, אני עם אמא שלי בטלפון, ואני כאילו לא יודע איך לצאת מפה. אין לי דרך לצאת. מה שהיה באוטו כל הזמן, שזה היה מאוד טוב, היה מין סיור מוחות כזה בכל הבלגן הזה. קיבלנו החלטות שלושתנו, זה היה ממש כזה, צריכים שכולם יסכימו כדי לעשות משהו, כאילו, לקבל החלטה משותפת. וזה היה ממש טוב. בוא נעצור, אמרנו יאללה, בואו נעצור רגע. כאילו, היה לאורך כל הכביש הזה מלא מיגוניות. אז נכנסנו לאחת בהתחלה, ועדיין משהו היה מוזר כאילו.
משהו היה חשוד, וכאילו אחרי כמה דקות החלטנו שאנחנו חוזרים לאוטו, ואנחנו מחפשים דרך לצאת מפה. אי אפשר לעמוד בתוך מיגונית, בתוך חוסר ודאות כזה. כאילו הרגשתי שאני חייב לעשות משהו. ואז פתאום מישהי באה עם אוטו, וכאילו צורחת, ירו בי, ירו בי, ירו בי, והיא יוצאת מהאוטו, וכאילו כל הרגליים שלה יריות, ואני עם אמא שלי על הקו, ואני כאילו בוכה לאמא שלי בטלפון, אמא, ירו פה במישהי, כאילו. שכאילו ראיתי את זה בעיניים, התחלנו לפקוד שם, לא ידענו מה לעשות. אנחנו כאילו בתוך האוטו, היה שם שוטר מההבטחה, ואני שואל אותו כאילו, מה לעשות? הוא אומר לי, לא יודע, פשוט תברח. וכשאתה שומע תשובה כזאת משוטר, אתה מבין שכאילו אתה... זה הכל, זה כאילו שלך. אנחנו בתוך האוטו, עוצרים כאילו, ואז פתאום היה מישהו מההבטחה שצרח כאילו, כולם, בואו מפה, כאילו, זה היה הפרדס שכולם רצו. הם פשוט פתחו את הפרדס הזה ואמרו לכולם לנסוע משם. ופשוט דפקנו גז והתחלנו לנסוע שם. שם זה היה כאילו הכי נורא, כאילו, אנשים רצים לך שם כל עוד נפשם, מכוניות נתקעות במכוניות, כאילו, אנשים עולים על מכוניות, אתה רואה מכונית עם 10 אנשים, כאילו, וכאילו אין שם קליטה, בגלל שכולם, זה לא הרי דרך שהיא עם נתיב מסוים, הכל חול, אתה גם מפחד להתחפר, גם מפחד שפתאום לא תזוז, גם הכל אבק, כל האבק עולה, אתה לא רואה כלום בשמשה, ואתה תוך כדי חייב לעוף משם, ואתה לא יודע איך, כאילו, זה לא שטח, זה כזה תהום כזה, תוהו ובוהו כזה, ואתה חייב דרך לעוף משם, כמה שיותר מהר, ואתה שומע יריות, ואנשים מתקשרים, אתה לא יכול לדבר עם אנשים עכשיו, כאילו, החברים מתקשרים לבדוק שאתה חי, כאילו. ואתה לא מסוגל, בתוך כדי שלנו את החברים שלנו, שאנחנו מנסים לדבר איתם. אני אשכרה, כאילו, הרגשתי במחבואים כזה, כמו שהיינו קטנים, אבל זה כאילו הכל, כאילו, אם תופסים אותך, אתה נרצח, כאילו. ממש, כאילו, אני זוכר את עצמי, אומר לעצמי, כאילו, בר, אתה חייב לעשות, כאילו, הכל, כי אם לא, אתה פשוט תאבד את החיים שלך. הנסיעה שם הייתה כאילו, אתה נוסע 2 דקות, ופתאום כאילו מכונות מסתובבות, כי הן רואות כאילו טנדר של מחבלים, אז אתה מסתובב אחריהם, אתה לא רוצה להיות לבד. כאילו אם אתה נוסע כמה דקות ואתה רואה שאתה האוטו היחיד, אתה פשוט מסתובב. אתה כאילו, אתה צריך תחושת ביטחון כזאת. כאילו, והיה כאילו, היה התלבטויות, אולי נשאיר את הפאקינג אוטו הזה ופשוט נברח בחוץ, אבל לא יודע למה הרגשתי שכאילו אני בתוך אוטו, אני מרגיש קצת מוגן באיזשהו מקום, למרות שזה לא נכון, כן? כאילו, ירייה ואתה כאילו... כאילו, ואני זוכר נסענו באיזשהו שביל כזה, והוא היה ממש צר. היה אבנים בשני הצדדים, ופתאום כאילו צרכו שיש מחבל כאילו בתחילת השביל. והאוטו של לין היה כל כך ארוך שהיא לא הצליחה לעשות שם רוורס, ואנחנו צורכים שם, לין, תעשי, לין, את חייבת לעשות רוורס, ומישהו מבחוץ כיוון אותנו, כאילו, והיא עושה רוורס, וכאילו, כל שניה מסובבת האוטו לאחורה, ורוורס, ופארקינג, והיא משתגעת שם, אתה מרגיש כאילו שאם לא... אתה מרגיש כאילו שהיריות הן עליך. כל ירייה אתה מרגיש שכאילו היא פה. וזה תחושה כל כך קשה כאילו להבין כמו איזה ברווזים כאילו, שפשוט מחפשים רק לראות כאילו בנו. השטח הזה זה היה אי ודאות ברמה כאילו שאתה באמת לא יכול לתאר. בגלל שזה כל כך פתוח, אתה חושב שכל הזמן יכולים לבוא אנשים. ואני זוכר שכאילו לקראת הסוף של השטח, היה לנו 2 מקומות באוטו, ופתאום 2 בנות קפצו עלינו. בנות שהיו איתי בשכבה, לפני כמה שנים. שמע, אני לא בקשר איתם, באמת פתאום קפצו עלינו לאוטו. כאילו משהו שהוא הזוי. פשוט ישר אלינו אותם, ברור. ונסענו, ולאחת מהם היה רעיון לנסוע לבסיס צבאי. והצלחנו לצאת מהשטח הזה איכשהו. לא יודע איך. לא יודע, כל פנייה, עכשיו אני בדיעבד אומר שלכל פנייה הייתה משמעות, שאז לא הבנתי. ופשוט הייתה חשיבה לנסוע לבסיס צבאי. זה אמור להרגיש די מוגן, עזוב שבסוף גם פרצו לבסיסים, כן? אבל הרגשתי שזה מאוד מוגן, וזה היה גם נסיעה מאוד קשה. זה פשוט לנסוע ולהתפלל בדרך, לכל אחד היה תפקיד, כאילו, יעל מסתכלת לשם, אני מסתכל לפה, הוא מסתכל ישר, היא לשם, היא נוהגת, כאילו, ממש חילקנו משימות, כאילו, לבדוק שאנחנו בטוחים ומקיפים את עצמנו ב100%. וכאילו, אם מישהו רואה משהו הכי חשוד, להגיד.
ונסענו, זה היה איזה 8-9 דקות. ואני זוכר שהגענו לבסיס הזה, היה בערך 9 בבוקר, והם לא ידעו עדיין על המסיבה, הם לא ידעו כלום. ואתה מבקש להיכנס ואומרים לך כאילו לא. אני זוכר שכאילו אנחנו יוצאים מהאוטו, ואנחנו אומרים להם, תקשיבו, אנחנו היינו במסיבה, יש פה מחבלים, כאילו רוצחים אותנו, אנחנו מתחננים, תנו לנו להתחבא פה. והוא אומר, לא, המפקד אורן עמד שם, זה היה מישהו בדרגת סרן, והוא אומר כאילו, לא, אני לא יכול להכניס אתכם. ואז פתאום היה צבע אדום, והיה שם איזשהו ממד, וכאילו התחבאנו שם, זה היה מיגונית כזאת, ואז אנחנו יוצאים, ופתאום מתחילים לשמוע יריות כאילו. ואנחנו מתחננים, ואני אומר לו, כאילו, תקשיב, אני חייל, כאילו, אני ככה על גדר של בסיס, מתחנן להיכנס לבסיס צבאי. כאילו, מין איזה פליט כזה, מתחנן להיכנס למקום. ובסוף, כאילו, הוא הסכים, אני זוכר את עצמנו פשוט נצמדים לגלגלת, כאילו, רק כדי להיכנס. ושם, כאילו, אתה מרגיש קצת בטוח באיזשהו מקום. אתה מרגיש שאתה, כאילו, חיילים מגנים עליך סוף סוף, אחרי איזה כמה שעות של... אפשר שנייה, כאילו להוריד את הפאניקה רגע. קצת להוריד את הפאניקה. והתחבאנו שם באיזושהי מיגונית בתוך הבסיס, ואז פתאום כאילו אתה שומע מהש"ג צרחות של אנשים שמתחננים שיכניסו אותם. והם הכניסו אותם ואתה רואה כאילו הם היו פצועים, מישהי כאילו עם פצעים של רימון בכל הרגליים, והבן זוג שלה, שהוא עם ירי בכתף וירי ברגל. זה מלחיץ כאילו, אתה מנסה... חברה שלי אפילו אחת מהם עזרה לה, כאילו אני קפאתי שם. אתה פתאום רואה אנשים פצועים, אני בחיים לא ראיתי כאילו, כל כך הרבה אנשים פצועים מירי, וכל שנייה מישהו מתפרק, והמזל שהיה לנו את שלושתנו, שכל שנייה כאילו מישהו מתפרק, והשתיים האחרים באים וכאילו שם בשבילו, וזה מה שבאמת כאילו, זה מה שהציל אותנו, גם הביחד הזה, החברות הזאת כאילו. ופתאום כאילו בערך בשתיים, אתם יכולים לנסוע הביתה, הסבירו לנו את המסלול, וכאילו אמרו לנו סעו. ומשהו הרגיש לי פה חשוד. הרגשתי שהעיפו אותנו משם, שלא רצו שנשאר שם. כאילו, אני יודעת שזה היה בסיס של משהו שהוא כאילו סודי כזה וזה, בגלל זה גם היה בא להיכנס, אבל הרגשתי שכאילו מחפפים אותי משם. וכאילו לא ידעתי מה לעשות, כאילו, מה עכשיו לנסוע הביתה? איך נוסעים הביתה? יש החלטה של זה, רגע, תקשיבו, החלטנו שיוצאים, בוא נעוף מפה כמה שיותר מהר. אתה צריך להיצמד למסלול, והיה שם גם נהג מונית שגם מתחבא איתנו, וכאילו, הוא אמר לנו, אל תדאגו, תיסעו אחריי. ועשינו מין תדריך כזה, שלושתנו, כאילו, בוא נעשה חלוקת משימות, מה אנחנו עושים כאילו, איך אנחנו מעבירים את הנסיעה הזאת כמה שיותר מהר. כאילו, אמרו לנו שם, תיסעו על 150, אל תעצרו באדום, פשוט תיסעו כאילו. ואני זוכר שחילקנו משימות, כאילו לין את נוהגת, יעל את מסתכלת כל הזמן לצד ימין, בר אתה מסתכל לצד שמאל, כל רכב שעוקף, כל רכב שלידינו, להגיד כאילו, ואני זוכר את עצמנו נוסעים באטרף, וכאילו פתאום איזה מישהו עוצר באדום, ואנחנו צופרים, כאילו, מה אתה עוצר? כאילו, תתעורר, חבר, ויש עליך לחץ מטורף, כאילו, אתה רק רוצה להגיע, כאילו. הנקודה הראשונה שהרגשתי שאני באמת, כאילו, יש כזה, עברנו שלב אחד, זה שירדנו לכביש 6. כאילו, הקצין הזה כל הזמן אמר, ברגע שאתם יורדים בבית קמה לכיוון כביש 6 צפון, אתם בסדר, אתם תהיו בסדר. וברגע שעשינו את זה, הרגשת שכאילו חלק משמעותי ירד ממך. איך עשינו את זה? איזה מזל, כאילו, אנחנו בסדר, אנחנו יותר רגועים, אנחנו במקום שוב, אנחנו מתקרבים הביתה. כמה שעות רצינו את הבית. כאילו, זה, בחיים שלי לא רציתי להגיע הביתה כמו הפעם הזאת. ואנחנו מדברים על זה, וכאילו אומרים, יואו, תכף מגיעים הביתה, כאילו. פונה ימינה, ויש את השלט של קדימה צורן, ואני כזה אומר לבנות, הגענו הביתה, כאילו. ואנחנו מגיעים עם האוטו לבית שלה, ופשוט כל ההורים עומדים, אבא שלי מצלם, כאילו, ואני יוצא מהאוטו, ואמא שלי רצה אליי, ופשוט התחלתי לבכות, וכאילו גם היא, וכאילו היא אומרת לי, אני התפללתי עליך, אני קיוויתי שתהיה בחיים, ועוד לא הבנתי בכלל מה קרה שם, ואני הגעתי הביתה, סוף סוף הגעתי הביתה. פתאום התחושה הזאת של, כאילו, לראות את ההורים שלך, כאילו שבאמת פחדתי שאני לא אראה אותם שוב, כאילו, היה לי חששות של אולי אני לא אחזור משם, כאילו, אולי זה הרגעים האחרונים שלי. עשיתי את זה, עשינו את זה, כאילו. שמע, בימים הראשונים הייתה לי תחושה של כאילו, שאחרי שצאתי משם, הרגשתי כאילו קצת לא פייר. כאילו,
למה דווקא אני פה ואנשים אחרים לא, וזה הרגשה קשה, כאילו שאתה מרגיש שכאילו אתה ניצלת, אבל אנשים אחרים לא הצליחו להינצל, וזה קשה. הייתי ביום אחד בכמה הלוויות, ואתה כאילו, אנשים מספידים שם את הבנות שנרצחו, וכאילו, אתה כאילו אומר לעצמך, איך דווקא אני פה, והם לא. כאילו, למה? אז זה איזשהו משהו שליווה אותי, כאילו, ואני חושב שעכשיו אני במקום של זה, אני לא יכול לחשוב על זה ככה. אני פעלתי כדי להציל את עצמי, ויש אנשים שלצערי לא הצליחו. אבל הכי חשוב זה לעבור את זה, וכאילו אני יודע שעברתי טראומה, אבל אני רוצה לחיות. אני בגלל זה חזרתי לבסיס אחרי כמה ימים, וחזרתי להתאמן, ומנסה לחזור לשגרה, כי אני רוצה לחיות בשביל אלה שנרצחו, בשביל אלה שלא הצליחו לעשות מה שאני עשיתי.